חז"ל אומרים דבר בעיתו מה טוב, ואחד הפירושים של זה, זה ללמוד מענייני הזמן. עכשיו אנחנו כבר מתקרבים לקראת עניין של חנוכה, אז נתחיל קצת להתבונן בכל הנושא של חנוכה. הגמרא במסכת שבת שואלת, מהי חנוכה? מה זה חנוכה? יש כמה משמעויות וכמה פירושים לשאלה של חז"ל, מהי חנוכה? אחד השאלות שמובא הרבה בספרים, אחד הפירושים לשאלה, מהי חנוכה? למה תקנו בכלל את חג חנוכה? אנחנו יודעים שהחג תוקן זכר לניצחונות של החשמונאים שלא היו טבעיים, וזכר לנס פך השמן שדלג 8 ימים. השאלה שחז"ל שאלו, מהי חנוכה? למה תקנו חג לזכר הניצחונות ולנס פך השמן? מדוע? מדוע בעצם יש את המקום לשאלה? מכיוון שעם ישראל ברוך השם מלומד בכל כך הרבה ניסים בהיסטוריה, והיו ניצחונות לא פחות קטנים ואפילו יותר גדולים, והיו ניסים יותר גדולים מהנס של פך השמן, ולא תקנו על זה חג. למשל, לדוגמה, כשיהושע בן נון כבש את ארץ ישראל, היה פה מלחמות נוראיות עם 31 מלכים. לאחר מכן, בתקופת השופטים, בפרט שמשון, לאחר מכן, כל הניצחונות והמלחמות של דוד המלך, של שלמה, אחר כך המשיך שלמה המלך. הנס הגדול שהיה בזמן חזקיהו, שהיה מצור על ירושלים, שאומרים שזה היה כמה מיליונים. כסנחריב אז היה המלך הכי גדול בעולם. צר על ירושלים, בלילה אחד, כולם זה, שמעו את שירת המלאכים, כולם מתו. למעשה, גם מצד ניסים, כתוב בפרקי אבות, 10 ניסים היו כל יום בבית המקדש. עם ישראל, ברוך השם, מלומד בניסים, וניצחונות, ראינו ניצחונות גדולים. מה ראו חז"ל, חכמי אותו הדור, לתקן חג לדורות, בגלל העניין של מה שהיה בזמן החשמונאים. למעשה, כדי להתבונן קצת בשאלה הזאת, אנחנו נגיד הקדמה קצרה, כי בוודאי חייב להיות משהו פנימי ועמוק מאוד שחז"ל, החכמים של אותו הדור, תקנו את חג חנוכה, שזה מסך חג לדורות. והמשמעות של חג, רבנו הארי כותב בשאר הכוונות, בקונטרס שנקרא בית מועד, שבכל חג נפתח שפע רוחני מיוחד. חג זה לא, אנחנו לא עושים איזשהו זכר חיצוני למשהו שהיה בעבר, אלא בכל העולמות הרוחניים יש חג. הלשון של רבנו הארי בשאר הכוונות, ונפתח שפע גדול כערובות השמיים לרוב. זה הלשון בספר בית מועד, זה קונטרס בשאר הכוונות. אז פה מתעוררת השאלה, אם כך, אז החכמים באמת תקנו את זה, שהם תקנו את החג, הם ראו ברוח קודשם שכל שנה הולך להיפתח שפע כזה גדול של העניין של חג חנוכה. ואז השאלה היא כבר לא לגבי החכמים, אלא כלפי שמיה. למה בשמיים היה חשוב לתקן את החג הזה? כמו שאמרנו, כדי להתבונן בנקודה הזאת, נגיד הקדמה קצרה, כדי להבין קצת את השורש, את הסיבות העמוקות לעניין של חנוכה. המאורעות של המלחמות של החשמונאים עם היוונים, זה היה באמצע תקופת בית המקדש השני. למעשה, ליתר דיוק, סך הכל בית המקדש השני עמד 420 שנה, והנס של פך השמן היה 214 שנה אחרי שהתחילו לבנות את בית המקדש. זה יוצא שזה ממש באמצע תקופת בית המקדש השני היה כל המאורעות. למעשה, כל המלחמות והמאורעות שורשם מתחיל בעצם בזמן שבנו את בית המקדש השני. בשעה שבנו את בית המקדש השני, היו חכמי אותו הדור אנשי כנסת גדולה. ואנשי כנסת גדולה תקנו תקנות לעם ישראל, לא רק לזמנם, אלא לכל זמן בית המקדש השני, ויש תקנות שגם אחרי החורבן, ויש תקנות שעד ביאת משיח צדקנו, שזה הם למעשה קבעו סדר הנהגה שלם שעם ישראל צריך לעבור, להתמודד איתו, מזמן שבנו את בית המקדש השני עד ביאת משיח צדקנו. אחת התקנות היסודיות והחשובות ביותר, למעשה זה לא תקנה, בזה זה הייתה פעולה, פעולה רוחנית שהם פעלו. כתוב בגמרא במסכת יומא, בדף סמך ט',
הגמרא אומרת שאנשי כנסת גדולה, הם היו 120, היו ביניהם נביאים, חגי, מלאכי וזכריה, היו מאנשי כנסת גדולה, הם ביטלו את היצרה של עבודה זרה, ומשמיים הסכימו איתם במהלך הזה, שהם ביטלו את היצרה של עבודה זרה. הביטול של יצרה של עבודה זרה, זה לא היה החלישו או שינו משהו, אלא זה היה שינוי בעצם בכל סדר הנהגת העולם, כל סדר הנהגת הבריאה. הם שינו לעם ישראל את כל סדר התיקון שלו, עד ביאת משיח צדקנו. מכיוון שהיום אנחנו, ברוך השם, כמעט ולא יודעים מה זה בכלל המושג של עבודה זרה. זה לא היה דבר טיפשי להשתחוות לאיזה פסל או לאיזה דמות. זה היה, היה בזה חוכמה מאוד מאוד עמוקה, וכוח היצרה שהיה בדבר הזה הוא היה עצום ונורא. אנחנו לא מכירים את זה, את הכוח של היצרה של עבודה זרה. כמו שהגמרא מספרת, הסיפור הידוע, שמנשה בא בחלום לרב אשי, שכתב את התלמוד הבבלי, ואמר לו, אם היית בדור שלי, היית מרים את החלוק ורץ לעבוד עבודה זרה. זאת אומרת, הוא אמר לגדול החכמים באותו הדור, אין לכם השגה מה זה היה בכלל היצרה של עבודה זרה. אנשי כנסת גדולה, כשהם ראו את זה, הם החליטו לבטל את היצרה של עבודה זרה. אבל יש כלל, זה לעומת זה עשה אלוקים. כל דבר שיש בקדושה, יש כנגדו בתומה. ברגע שביטלו את היצרה של עבודה זרה, זה לבטל כוח שורשי ועוצמתי מאוד בתומה. חייב היה מיד להתבטל כנגד זה כוח בקדושה. ומה זה היה הדבר שבקדושה שעומד כנגד עבודה זרה? זה היה נבואה. הנבואה היא כנגד היצרה של עבודה זרה. לכן אנחנו רואים שהנביאים האחרונים שהיו, זה היו חגי מלאכי וזכריה, שהם היו למעשה הנביאים, שהם היו חלק מאנשי כנסת גדולה. מיד אחרי שהם ביטלו את זה, התבטלה הנבואה בעם ישראל. אבל מכיוון שהקדוש ברוך הוא רוצה עד ביד משיח צדקנו בעזרת השם במהרה, אז הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה התמודדות של נשמות ישראל בין הטוב ובין הרע. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל כל התכלית הזאת, כמו שאנחנו יודעים. כי הקדוש ברוך הוא כל יכול, הוא לא היה צריך לברוא את היצר הרע, אפשר היה לוותר על זה, אבל הקדוש ברוך הוא יודע ששלמות הנצח ושלמות הטוב שיהיה לעם ישראל, זה דווקא שאנחנו באים מתוך מקום של מלחמה ושל התמודדות. ממילא, ברגע שהתבטל היצרה של עבודה זרה, כנגד זה כמו שאמרנו הנבואה, היה חייב לצמוח כוח חדש בתומעה, כדי שיהיה מלחמה ובירור, וכנגד הכוח החדש בתומעה, היה חייב גם כנגד זה לצמוח כוח בקדושה. מה זה היה הכוח בתומעה שהתעורר, שנולד למעשה בעולם, ברגע שביטלו את היצרה של העבודה זרה? זה היה למעשה החוכמה היוונית, הפילוסופיה היוונית בכל הענפים שלה. דיינו כל התרבות שנובעת מהתרבות היוונית. וזה מעניין מאוד לראות בהיסטוריה, בספרי ההיסטוריה, גם שלנו, גם של חוקרים למיניהם, כל התקופה, הפילוסופים היוונים הראשונים, מן הסתם קצת יודעים את השמות שלהם לפחות, לא צריך יותר מזה, גם זה, אבל לפחות לדעת את מי הם היו, סוקרטס, אפלטון, אריסטו, יש עוד אחד שזכור לא לטוב אצל כולנו, פיתגורס, המשולש שלו המעצבן, זה מכיתה ד' ד', כולם זוכרים את המשולש של פיתגורס, אז הם היו הפילוסופים היוונים הראשונים, למעשה בעולם בכלל. כל המחשבה הזאת, כל כיוון המחשבה הפילוסופי, זה נולד ביוון. זה מאוד מעניין לראות בספרי ההיסטוריה איזה תהליך עברה יוון בשעה שאנשי כנסת גדולה ביטלו את היצרה של עבודה זרה. אפשר לראות מפה את הפעולה של חכמי ישראל, שהעם ישראל הוא בעצם מנהיג את כל העולם. רק הם לא יודעים את זה כמובן. יוון עד אותה תקופה הייתה מדינה מאוד מאוד אלילית. זה לא היה מדינה בעולם כל כך אלילית כמו היוונים. היה להם אליל לכל דבר. הם היו, כל דבר היה להם אליל. אליל לפרנסה, אליל לזיווג, אליל לשלום בית, כל דבר היה להם אליל. לא רק זה, הם כל כך היו מרובים באלילים גם אפילו לפרנסה, אליל לעזור לנגרים, אליל לעזור לבנאים, אליל לעזור לסוחרים, כל דבר היה להם אלילים. זו הייתה המדינה הכי אלילית בעולם, יוון. מאוד מעניין לראות שבאותה תקופה שאנשי כנסת גדולה ביטלו את היצרה של עבודה זרה,
יוון התחילה לעבור תהליך שבהתחלה, כי כשהם ביטלו את זה, זה לא כמו כפתור חשמל, אור חושך. זה, הם קובעים תהליך, מתחיל להיות תהליך בעולם של ביטור על היצרה של עבודה זרה. מה קרה? פתאום יוון עוברת תהליך, תהליך עצום ונורא. הם מתחילים לכפור בעבודה של האלילים, והם עברו שם בירורים לא פשוטים בבירור הזה. בהתחלה אחד מהפילוסופים הראשונים הם הרגו אותו על עצם החוצפה שלו לטעון כנגד האלילות. דיוגונוס היה השם שלו, הם הרגו אותו, וכן הלאה. הם עברו שם בירורים מאוד מאוד לא פשוטים. ומתי זה היה? אריסטו לדוגמה, שהיה אחד הגדולים והחשובים אצלהם, הוא היה בתקופת אנשי כנסת גדולה. למעשה, מי זה היה תלמידו הגדול של אריסטו? אלכסנדר מוקדון, שהיה המלך של יוון. אלכסנדר מוקדון פגש בירושלים את שמעון הצדיק, שהיה משיירי כנסת גדולה. שמעון הצדיק. זאת אומרת, אריסטו ושמעון הצדיק חיו כמעט באותה תקופה. יש דעה מובה בילקוט מעם לועז, יש דעה, ראיתי שזה כמה מהראשונים גם כותבים את זה, זה לא מוחלט, אבל יש כזה סברה שאריסטו כפר בכל הפילוסופיה שלו והתגייר. אבל זה לא, יש דעה כזאת, אבל זה לא דעה מוחלטת. אבל על כל פנים, רואים איך הפילוסופיה היוונית הייתה כל כולה צמחה בתקופת הביטול של היצרה של עבודה זרה. למעשה, המחשבה הזאת, הפילוסופיה היוונית והתרבות הנובעת ממנה, כמו שנראה קצת יותר בפרטים, למעשה זה הכוח החדש שצמח בעולם כנגד הקדושה. זה החליף את היצרה של עבודה זרה. וחכמים ידעו שזה יהיה והעדיפו את זה על פני היצרה של עבודה זרה. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל יהיה מדבר. כנגד זה, מה צמח והתגלה מצד הקדושה, זה התורה שבעל פה. כתוב בפרקי רבי ישמעאל שהתורה שבעל פה זה נקרא האוצרות החבויים אצל הקדוש ברוך הוא, ובבניין בית המקדש השני, כך כתוב שם בפרקי רבי ישמעאל, שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אני יודע מה אתם חפצים, אתם חפצים לחפש באוצרותיי. יש לכם רשות להיכנס לחדרי אוצרותיי ולקחת כל מה שאתם חפצים. ועם ישראל נכנס לשם, לחדרי האוצרות של הקדוש ברוך הוא, עם ישראל נכנס. ומה הוצאנו משם? את המשנה, את הגמרא, את המדרש, את הזוהר הקדוש. למעשה כל התורה שבעל פה, כל התורה שבעל פה, זה נקרא האוצרות של הקדוש ברוך הוא. ובאמת, בבית ראשון, לא, היה כמובן תורה שבעל פה. ממתן תורה היה תורה שבעל פה. אבל יש הבדל מאוד מאוד גדול בין התורה שלמדו והדרך שלמדו בבית ראשון לבית שני. בית ראשון, מכמה וכמה צדדים, הייתה הרבה יותר רוחנית. היה נבואה, היה רוח הקודש, היו עבודות רוחניות מאוד. וכמובן שהיה תורה שבעל פה. אבל ביחס לתקופת בית המקדש השני זה היה ממש מעט מאוד. כל ההתגלות של התורה שבעל פה הייתה בבית שני, וזה הכוח שלנו לעמוד כנגד התורה שבעל פה, זה הכוח שלנו לעמוד כנגד הכוח התאומה שנקרא החוכמה היוונית. החוכמה היוונית לא התבטלה מן העולם. החוכמה היוונית זה למעשה זה השורש של כל החוכמות היום. המדע זה התפתחות של החוכמה היוונית, וכל התרבות מאז ועד היום זה הכל ענפים של התרבות היוונית. כתוב אשלה, אחידה ועוד, כותבים שיש בכל שפה מילים שמגלים בעצם הרבה הרבה דברים על הפנימיות שלהם. אחד הדברים זה עד כמה השפה היוונית מלווה אותנו עד היום. כשכתוב בספר יוסיפון ובעוד ספרים זה מובא, כשהיוונים התחילו כבר לכפור בעבודת אלילים, באיזשהו מקום כבר הרגישו לא נעים כלפי האלילים. זה לא נעים להם, הם כפרו בהם. בסך הכל, היה להם הכרת הטוב לאלילים. זה לא נעים בצורה כזאת לזרוק אותם יום אחד מהבית. אז הם באמת היה להם דרך ארץ. יוון, יש להם דרך ארץ. הם אנשים מנומסים, אנשים מתורבתים. אז מה הם עשו? הם קבעו שכל האלילים עכשיו יעברו לגור באיזה אר. באיזה הר גבוה ביוון, כל האלילים, כל משפחות האלילים, זה משפחות שם, הם היו מתחתנים לפי דעתם, זה כנראה שהיו שינדלדים וכדומה, אבל עלו שם לאיזה הר, העלו אותם לאיזה הר, ושם הם היו גרים. עכשיו, לכבוד האלילים, הם היו עושים למרגלות ההר
פעם בשנה תחרויות ספורט. הם מאוד, כמו שנראה בהמשך, הם מאוד העריכו והעריצו את הספורט. אז הם היו עושים תחרויות ספורט למרגלות ההר. אתם יודעים איך קוראים להר הזה? ההר הזה קוראים לו הר אולימפוס. עד היום זה ירידת הדורות, אז זה עבר לארבעה שנים. זה האולימפיאדה. האולימפיאדה מקורה בעצם בתחרויות ספורט לאלילים, לכבוד האלילים שהיה ביוון. אז זה שעד היום יש מושג הזה, זה לא רק איזשהו תחרות ריצה באלמה. זה מלמד בעצם איך התרבות היוונית מלווה אותנו. הענפים שלה מלווים אותה עד ימינו. היו מקומות, כמו שנראה קצת יותר בפירוט, היו מקומות שלמדו חוכמה, את החוכמה היוונית. איך היו קוראים למקומות האלה? האקדמיה. האקדמיה זה בעצם מושג, מילה יוונית. האוניברסיטה זה כבר מילה רומאית, אבל האקדמיה זה, הרומאים זה המשך של התרבות היוונית, אבל האקדמיה זה עוד מיוון. למעשה, כשאנחנו מתבוננים בחוכמה היוונית, בתרבות היוונית, בכל הענפים שלה, זה מתחלק לשלושה חלקים. יוון, עד אלכסנדר מוקדון, אלכסנדר מוקדון מלך בסך הכל שש שנים. בשש שנים האלה הוא למעשה זה בערך פלוס מינוס מגיל 24 עד גיל 30. בגיל 30 הוא כבר נהרג. בשש שנים האלה הוא כבש את כל העולם. הוא הגיע עד אודו, זאת אומרת, הוא למעשה כבש את כל האזורים המיושבים באירופה, באפריקה ובאסיה. בשש שנים האלה, כשהוא נהרג, יוון שלטה על כל העולם. היו כמה אזורים שהם לא שלטו, הם לא יכלו להגיע, הוא לא הצליח להגיע לשם, אבל למעשה היא הייתה נקראת המעצמה ששולטת על כל העולם. עד תקופתו, יוון לא הייתה מדינה אחת, זה היה שלוש מחוזות, שלוש מדינות קטנות. אחת זה מוקדון, אחת זה ספרטה, והשלישית זה אתונה. תחת מלכותו הוא ייחד את שלושת המחוזות האלה, שלוש המדינות הקטנות למדינה אחת גדולה, ושזה היה יוון. וכל אחד מהמחוזות היה לו אופי שונה לגמרי. זה לא, גם למעשה, מאיפה הגיעו בכלל ליוון? מי זה המאגרים הראשונים שהגיעו ליוון? זה בני משפחת יפת אחרי מגדל בבל. משם נפצו הגויים לארצותם. לאירופה הגיעו בני משפחת יפת, לאפריקה בני משפחת חם, ושם זה מארץ ישראל לכיוון אסיה. זה כותב הגרא, זה היה חלוקת העמים, והפוצו לגויים לארצותם אחרי תקופת מגדל בבל. בני יפת הם היגרו ליוון. השלוש מחוזות האלה הם היו מאוד שונים באופיים זה מזה. אתונה זה למעשה כל החוכמה היוונית מקורה באתונה. לכן הגמרא גם מציינת בכמה מקומות את המושג שנקרא סבדה באתונה. הכוונה זה לחכמי אתונה, זה הפילוסופים למעשה. הפילוסופים והתלמידים שלהם זה סבדה באתונה. אתונה הייתה אזור שהיו עוסקים הרבה מאוד בחוכמה. ספרטה לעומת זאת, עד היום אנחנו חיים את ספרטה במושג ספורט. ספורט זה מספרטה. מה היה הנקודה של ספרטה? קודם כל הרצת הגוף והיכולות של הגוף. שם יש, מישהו סיפר לי שהוא ראה מדרש שכתוב שמישהו שלא היה מספיק ספורטאי טוב, לא עמד בקריטריונים, או לא היה מספיק נאה, כי מי שמעריץ את הספורט זה הכל באטליה, אז הם היו הורגים אותו. זה, לא ראיתי את המדרש הזה, אבל לפני כמה ימים מישהו סיפר לי שיש שורה כזה מדרש. אבל כל פנים, הרצת הגוף והכישרונות, היכולות של הגוף, זה היה עניין של ספרטה. מוקדוניה, לעומת זאת, זה היו הלוחמים. לכן אלכסנדר הוא בא ממוקדוניה. לכן אלכסנדר מוקדון שהוא בא ממוקדוניה. כל הצבא, העוצמה של יוון אז, זה היה הלוחמים של מוקדוניה. השלוש נקודות האלה, למעשה, זה גילוי של שלוש בחינות רוחניות שיש בעולם. קצת נסביר איך זה קשור לעבודה שלנו, העבודה הרוחנית שלנו, השלוש מחוזות האלה. בספרי הקבלה והחסידות מובהר הרבה מהי עבודתנו בעולם הזה. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על העבודה שלנו, יש הרבה מישורים והרבה זוויות שאנחנו יכולים להסתכל מהי עבודתנו בעולם הזה. על פי הקבלה והחסידות מובה שבאדם יש חמישה חלקים רוחניים שהם נקראים נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה.
לגבי החיה והיחידה, זה מדרגות רוחניות מאוד גבוהות, כמעט שאין לנו עבודה בהם. לצדיקים גדולים יש עבודה בזה, אנחנו כמעט לא שייכים בזה. העיקר העבודה שלנו זה על הנפש, רוח ונשמה. הנפש, רוח ונשמה זה שלוש בחינות רוחניות שקיימות בתוכנו. והעבודה שלנו זה לזכך ולתקן את הנפש, רוח ונשמה. בכל אחד מהחלקים האלה, בפנימיות, ודאי שהנפש, רוח ונשמה זה אור רוחני, אור אלוקי, כולו קודש וכולו טהור. אלא, בגלל שהקדוש ברוך הוא רצה את הבחירה, יש אפשרות ליצר הרע לעטות את הכוחות הרוחניים האלה לצידו. וכל אחד מהבחינות הרוחניות האלה, למעשה זה מהות רוחנית אחרת, והיא גם מתגלית בתוכנו באופן אחר. בספרי המקובלים כתוב שמשורש הבריאה, משורש העולמות, יש אור שנקרא אור נפש, יש אור שנקרא רוח, יש אור שנקרא נשמה, וכל אחד הוא במהות נפרדת. יש כמובן קשר ביניהם, אבל זה לא אותו אור רוחני. זה הכוונה שזה שלוש בחינות שונות שיוצאות מהאין סוף ומתגלות בתוך הבריאה, השלוש הבחינות האלה. איך זה למעלה? אני כמובן שאנחנו לא יודעים ואנחנו לא משיגים, אבל אנחנו יודעים שזה כן מתגלה בתוכנו. הנפש, רוח ונשמה מתגלה באדם. ויש בחינה שלפעמים אנחנו לומדים דברים פנימיים ממה שאנחנו יודעים איך זה קורה למעלה, אנחנו לומדים מה קורה למטה. אבל יש גם בחינה, זה נקרא בחינת אור חוזר. מבשרנו או מנפשנו נחזה אלוקה. מתוך מה שקורה בתוכנו אנחנו יכולים ללמוד על דברים רוחניים עליונים. זה נקרא אור הישר ואור החוזר. יש לימוד ישר, שלומדים, מגלים לנו מה קורה למעלה, אנחנו לומדים על דברים שקורים למטה. ויש בחינת אור החוזר או לימוד החוזר, זה שמלמטה, מעצמנו אנחנו לומדים מה שקורה למעלה. הנפש, רוח ונשמה הם מתגלים בתוכנו. באיזה בחינות הם מתגלים? הנפש זה בחינת הכוח או המציאות של הצמאון וההשתוקקות. לכל אדם יש בתוכו צמאון והשתוקקות להשיג דברים. כאשר זה בבחינת צמאון והשתוקקות, זה נקרא בחינת הנפש. ועל זה כתוב, צמא לך נפשי, כמה לך בשרי. לכן הצמאון, הקמאה וההשתוקקות זה כוח הנפש באדם. היצר הרע על כל דבר, זה לעומת זה עשה אלוקים, יש יצר רע שלוקח את כוח הנפש לצידו, רוצה להטות את זה לצד שלו. כמובן, מה עומד כנגד הנפש האלוקית, שזה את הגרסה נפשי לתאווה, צמא לך נפשי, מה עומד כנגד זה? התאוות של העולם הזה, בפרט כנגד הנפש, זה בפרט העניין של התאווה הידועה והתאוות ממון. כי התאוות ממון באמת קשורה עם כל התאוות. אבל מה שכתוב בליקוטי הלכות, שזה התאווה הידועה ותאוות ממון הולכים ביחד. זה מפרה את זה. כשאדם נופל לתאוות ממון, נופל לתאווה הידועה והפוך. אז הבחינה של התאוות הגשמיות, זה נקרא הנפש הבהמית. זה הטיית הנפש, כוח הנפש, אור הנפש, שמטה אותה לכיוון הגשמיות, לכיוון העולם הזה. ומשכנה של הנפש, כתוב בספר עץ חיים, שרבנו ארי, זה בכבד. למעלה מהנפש זה הרוח. הרוח, משכן הרוח זה בלב. מה הכוונה בלב? הכוונה שהערת הלב זה נקרא הערת הרוח. מה זה הערת הלב? עולם הרגשות שלנו. יש עולם רגשות שהוא כולו אלוקות. הבחינה שכשאדם יש לו רגשות חיוביים, הרגשות החיוביים זה הכל קודש. ועד רבה, כתוב, הרמח"ל כותב שעיקר הרגש הגן עדן זה בלב. וכשאדם מיירים בתוכו רגשות חיוביים, זה בחינת הערה של הגן עדן. מהם הרגשות החיוביים? שורשם באהבה ויראה. אהבה, יש אהבה שבקדושה, אהבה בקדושה מחולקת לשלוש בחינות, אהבת התורה, אהבת השם, אהבת התורה ואהבת ישראל. והיראה זה יראת השם ויראת תלמידי חכמים, כמו שריבה רבי עקיבא. משתי הבחינות האלה יוצאים בעצם כל המידות הטובות. המכילה, הרחמים, היכולת להכיל את השני, סבלנות, מתינות, אורך רוח, זה הכל בעצם התפשטות של האהבה והאירה שבלב. זה נקרא עולם הרגש, זה נקרא עולם הרגש הקדוש, זה הרוח שבקדושה. אבל זה לעומת זה עשה אלוקים. היצר הרע מטה את כל הרגשות שלנו לצד שלו. מה זה הצד שלו? בעיקר, בבחינה הזאת, זה בעיקר במידת הכעס.
כעס, קנאה, שנאה, שמירת נתירה, נקמה וכן הלאה, זה הבחינה של הבחינה של עולם הרגש השלילי. ככל שאנחנו זוכים לזכך את עולם הרגש שלנו ולהאיר בתוכנו את עולם הרגש של הקדושה ולהרחיק מאיתנו את העולם הרגש השלילי, למעשה זה הגן עדן. זה הגן עדן בעולם הזה. רבנו אומר שהגן עדן זה לא צריך להגיע למקום מסוים. גן עדן זה מדרגה רוחנית שאפשר לקבל הערה גם פה בעולם הזה, אפשר להרגיש את זה. כשאדם מרגיש אהבת השם או מכילה, סבלנות, מנוחת הנפש, זה נקרא הערה של הגן עדן. ולעומת זה, זה הכעס, ההקפדות, זה הבחינה של הגיהנום בעולם הזה. לכן חז"ל אומרים, כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. זה עומק דברי חז"ל שהם אומרים, שזה באמת רוח שיוצאת מהגיהנום ובוערת בתוכנו, מבעירה אש בתוכנו. אז זה הבחינה של הרוח שבקדושה, וכנגד זה הרוח שבקליפה. למעלה זה הנשמה. רבנו ארי כותב, הנשמה משכנה במוח. הנשמה דקדושה, זה בעצם המוח שבקדושה. זה ככל שאדם זוכה יותר לחשוב מחשבות של תורה, של אמונה. וככל שהמחשבה יותר בכיוון הזה, בבחינה הזאת, זה נקרא תיקון הנשמה. מה עומד כנגד הנשמה שבקדושה? הקליפה שעומדת כנגד זה, השורש שלה זה הפילוסופיה היוונית. הפילוסופיה היוונית וכל הענפים שיוצאים מהפילוסופיה היוונית. יש בפילוסופיה ובענפים של הפילוסופיה, יש משהו פסול גמור. זה כפירה. זה כל מיני תורות, דעות שהם כפירה גמורה, אין בהם שום טוב. אבל יש ממוצע. יש ממוצע בין הנשמה דקדושה, שזה מחשבה של התורה, של האמונה, לבין הכפירה, הפילוסופיה של הכפירה, יש ממוצע. הממוצע, הכוונה, כלול מטוב ורע. זאת אומרת שאפשר ללמוד את זה ולקחת את זה לצד הטוב, רק זה מסוכן כי יש בזה גם יצרה. היום, מה זה בעיקר הנקודה של הממוצע? זה המדע. המדע זה למעשה ממוצע, כי באמת בעצם המדע עצמו אין דבר רע. זה כוח שהקדוש ברוך הוא נתן לחקור, נתן לנו כוח, הוא חנן, אתה חונן לאדם דעת, חנן את האדם, את האדם בדעת לחקור. אפשר לחקור ואין בזה בעיה. צדיקים גדולים היו, חז"ל היו המדענים הכי גדולים בעולם, הרבה יותר מכל המדענים של היום חז"ל היו. אבל מה הסכנה בזה? אומר בעל התניא, סליחה, לא בעל התניא, הרבה מחבד, אומר, מה הסכנה בלימוד המדע? הוא בעצמו למד מדע. אבל מה היה הסכנה? הוא אומר, מה הסכנה בלימוד המדע? הסכנה שאדם יכול מאוד ליפול לעניין של גאווה. כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה, וברגע שאדם נפל לגאווה, אז כל השכל המדעי הולך אל הקליפה. ויש סכנה. זאת אומרת, בעצם הלימוד של המדע עצמו, אין בעיה. הנהפוך הוא, מי שלומד מדע ולוקח את זה לצד הטוב, זה הכל התגלות אלוקות. המדע זה גם כן אחד מדרכי ההתגלות של האלוקות. אפשר לראות אלוקות במדע. היו מדענים גדולים שמתוך המדע הם הגיעו לאמונה. אבל בגלל שיש בזה, תמון בזה, יצרה של גאווה, יש בזה סכנה מאוד גדולה. אם נגענו בנקודה הזאת, נגיד שהיום אחד הדברים שטוענים כנגד התורה זה באים בשם הדת החדשה, וזה לקחת את המדע לצד הרע, דת המדע. אני שומע אותי באוזניי שמישהו אומר שבית המקדש של הדור שלנו זה מכון ויצמן. אין טיפשות יותר גדולה מזאת. המדע זה אחד הסכנות שבו זה לוקחים דברים שלא מבינים בהם ומנפנפים בזה בעצם דברי כפירה שאין להם, באמת גם אין להם שום קשר למדע, זה סתם שטויות, זה טיפשות גדולה מאוד. אבל אם אמרנו את זה, רק נציין שבאמת חז"ל היה להם ידיעות מדעיות כל כך רחבות ועמוקות, שהרבה הרבה כסף מבזבזים היום. היו לומדים קצת גמרא, אז היו יכולים לחסוך הרבה, היו יכולים לקחת את כל הכסף הזה לעזור למשפחות נזקקות, לעשות בזה חסדים. אחד הדברים המעניינים, יש סיפור בגמרא במסכת אוריות, הגמרא מספרת
על רבי יהושע ורבן גמליאל שהפליגו באונייה, והם ידעו כמה זמן צריכים הפלגה, הם לקחו איתם, אז לא היה אוכל בשפע, הם לקחו כמות לחם שיספיק להם למסע. המסע התארך, לרבן גמליאל נגמר הלחם. אז רבי יהושע אמר, אני הבאתי יותר. הבאתי גם לעיכוב הזה. שאל אותו רבן גמליאל את רבי יהושע, מאיפה ידעת להביא את זה? אמר לו, רבי יהושע אמר לו, אחת ל-70 שנה מופיע כוכב בשמיים, ואז הספנים טועים בכיוונים, כי הכוכב הזה מבלבל אותם. אז רבן גמליאל התפלא, רבי יהושע אמר, כן, אני יודע, אחת ל-70 שנה של זה, ואני יודע שעכשיו הוא צריך להופיע, ממילא הבאתי איתי עוד לחם לחישוב הטעות של, של הספנים. שואלים את השאלה, רבי יהושע, מאיפה הוא ידע שאחת ל-70 שנה? כמה כוכבים? נניח, לא ברור שהוא היה מעל גיל 70, אבל לכל היותר זה היה פעם שנייה. במקרה הכי גדול זה היה פעם שנייה. איפה אתה יודע שאחד ל-70 שנה מופיע הכוכב הזה? עכשיו, נספר לכם, הכוכב הזה, אף אחד לא יודע את מהותו של הכוכב הזה. אף אחד. על זה כתוב בגמרא, במסכת ברכות, אמר שמואל, נראים לי שבילי דרקיע כשבילי דנהרדה, זה המקום שהוא היה גר, וזיקין איני יודע מהו. מה זה זיקין? הגמרא שואלת, מה עם זיקין? כוכב שביט. כוכב שביט. מה זה כוכב שביט? כוכב שביט זה אחד הפלאים הכי גדולים בבריאה. אחת ל-70 שנה, ליתר דיוק, רבי יהושע אמר לו, אחת כ-70 שנה מופיע הכוכב הזה. ליתר דיוק זה אחת ל-74 שנים. ויש גם כן סטייה מחזורית סביב ה-74 שנים. מופיע בשמיים כוכב, בערך בין 4 עד 8 חודשים, מופיע בשמיים, הוא גם מופיע בצורות שונות. והיו לפני כ-100 שנה, במשך חצי שנה, ראו בכל השמיים כוכב שהוא פס של מיליוני קילומטרים. באמצע הלילה, זה היה אחד המראות הכי מרהיבים, במשך חצי שנה. היו יוצאים בלילה, כל כדור הארץ היה מסתכל בשמיים, רואה כוכב שהגודל שלו זה מיליונים של קילומטרים. המדע עד היום אין לו שום הסבר איך מגיע הכוכב הזה. ולמה דווקא אחת ל-74 שנים? זה לא כוכב ששייך למערכת השמש. הוא בא מאיזשהו מקום, אף אחד לא יודע, יש כל מיני סברות, אבל זה השערות באלמה, הוא בא משם, מופיע פתאום בתוך מערכת השמש, מסתובב במערכת שלנו, בא לביקור, אחד ל-74 שנה, הוא בא לבקר אותנו, מסתובב בתוך המערכת שלנו, כמה חודשים, חוזר ונעלם, ואף אחד לא יודע מה, אף אחד לא יודע מאיפה הוא בא. יש כל מיני סברות, אבל הם בעצמם אומרים שזה סברות באלמה. מאיפה רבי יהושע ידע מזה? מאיפה רבי יהושע ידע שאחת לכ-70 שנה מופיע הכוכב הזה, הוא ידע שעכשיו זה הזמן שלו להגיע, וכן הלאה. אז זה רק דוגמה אחת מכמה ידיעות מדעיות חכמי ישראל ידעו כבר לפני כ-2000 שנה. למעשה המדע זה הממוצע, אבל מצד הקדושה, הנשמה שמצד הקדושה, זה למעשה כל מחשבה שאדם חושב בתורה, באמונה, בתורה של הצדיק, בעצות, איך מתחזקים בעבודת השם, זה נקרא הבחינה של הנשמה בקדושה. לעומת זה, כל מחשבה של כפירה, זה הקליפה שכנגד הנשמה. אז יש לנו 3 בחינות רוחניות שאנחנו צריכים לתקן, זה עבודתנו בעולם הזה, נפש, רוח, נשמה. כמו שאמרנו, הנפש זה צמא לך נפשי, קמא לך בשרי, הרוח זה האהבה והיראה שבקדושה, והנשמה זה מחשבות קדושות. וכנגד זה יש את השלוש הבחינות שבקליפה. יוון, אמרנו, הייתה כלולה מ3 מחוזות. אם נתבונן מהם השלוש מחוזות, האתונה, סבי דה באתונה, זה הפילוסופיה היוונית, זה הקליפה שכנגד הנשמה שבקדושה. מוקדוניה, שזה נקרא אזו דה סיטרא אחא, זה העניין של הלוחמה. בספרים הקדושים קוראים לזה, זה מלחמתיות שהיא מאוד לא לשם שמיים. לא היה שם שום דבר לשם שמיים. לשם גאווה, לשם שליטה וכן הלאה, אינטרסים. זה נקרא הרוח דה קליפה. אז אתונה זה הנשמה דה קליפה, הקליפה דה נשמה. מוקדוניה זה הרוח דה קליפה. ספרטה, הרצת הגוף, זה הנפש הבהמית. זה כנגד הבחינה של השלוש בחינות של הקליפות שעומדים כנגד השלוש בחינות שבקדושה.
יוון למעשה הייתה שורש של כל הכוחות האלה בתומה. זה מאוד מעניין גם לראות איך הדבר נרמז בשם שלהם, יוון. היוד, כידוע, שיוד, זה כתוב הרבה הרבה סורים נושאים, כנגד עולם המחשבה. גם בשם הוויה, יוד כווקי, ורשי אומר יוד כנגד המחשבה. הוו, כתוב בזוהר הקדוש, מהי וו? הזוהר, זה מהי וו? מה השאלה מהי וו? תכתוב וו, הנה זה וו. יותר קשה מה שהזוהר אומר. וו זה יוד האריכתה. תאריך את הרגל של היוד, נקבל וו. זה נשאל ילד בכיתה ד' ג' בחדר, הוא גם יגיד לנו את זה. תאריך את הרגל של היוד, נקבל וו. אלא, אומר הזוהר הקדוש, מה הכוונה להאריך? פה הזוהר אומר כמה וכמה, משמעויות מאוד עמוקות. עיקר מושג הוו זה אור הלב, זה אור הרוח. זה גם הוו בשם הוויה. זה הבחינה הזאת. לכן הוו של המילה יוון זה כנגד הקליפה שכנגד הרוח, והנון הסופית שיורדת מתחת לשורה זה בחינת הנפש הבהמית. ולמה זה מתחת למה זה יורד מתחת לשורה? כי הנפש הבהמית היא זאת שמורידה את האדם מתחת לגדר האדם. זה קושרת אותו כבהמות נדמו, עם הבחינה הזאת. אז במילה יוון יש את כל הנרמז, כל הבחינה הזאת. כתוב בספרים הקדושים שיוון הייתה שורש של כל הכוחות האלה בתקופתם. מכיוון שאז היה בעצם צמיחת כל המלחמה והמציאות של הבירור בין קדושת ישראל לבין קדושת העמים, קדושת יוון, בגלל שזה אז היה צמיחה, תמיד בהתחלה מאיר השורש. גם במצרים זה היה, רבנו ארי כותב שזה היה קטר דקליפה, קטר דקליפה עד בניין בית המקדש השני. יוון הייתה כנגד זה השורש לכל כוחות התאומה עד ביאת משיח צדקנו. לכן המלחמות של החשמונאים כנגד היוונים זה לא היה מלחמה של אותו דור או הבחינה של אותה תקופה. זה היה הרבה יותר רחב ועמוק. המלחמות של היוונים כנגד היוונים, החשמונאים כנגד היוונים, זה היה בעצם המלחמה בשורש בין עם ישראל, בין קדושת ישראל לבין טומאת העמים. לכן ראו חז"ל שהקדוש ברוך הוא חפץ להאיר את האור של מה שקרה בתקופת החשמונאים, חפץ להאיר את זה 8 ימים כל שנה, עד ביאת משיח צדקנו. ולא רק זה, לא רק שהוא מאיר את זה כל שנה, אלא מה שנראה בהמשך זה בבחינת הולך ומוסיף כל שנה. כל שנה חנוכה של השנה יותר גבוה מהחנוכה של השנה הקודמת. הכוונה שבחינת הפעולה וההערה שלה היא הולכת, היא בבחינת הולך ומוסיף. נתבונן בזה, אבל לפני זה, במה זכו בעצם החשמונאים שהם זכו לעשות פעולה רוחנית כל כך גדולה, ניסים כאלה גדולים? מה היה הזכות של החשמונאים? הזכות של החשמונאים, הרי הם בררו את 3 קליפות. הם היו חייבים לברר את 3 קליפות של כנגד יוון. בבחינה אחת אנחנו רואים, הקדושה של החשמונאים זה ברור. הם היו קדושים וטהורים. מסרת טמאים ביד טהורים. הקדושה והטהרה שלהם זה ברור. זה שהם היו קשורים עם חוכמת התורה, וקשורים כל כולם עם התורה, זה ודאי. הנקודה, החידוש של החשמונאים היה בנקודת המלחמה שלהם, בנקודת בירור הרוח שלהם. כי המלחמה זה בירור הרוח. כי כמו שאמרנו, הצבא היווני ששורשו במוקדוניה, זה עזו דסיטרא אחא. כנגד זה חייב להיות עזו דקדושה. היה פה בירור מאוד עמוק בעזו דקדושה, ומתתיהו ו5 בניו, הם היה תיקון מאוד מאוד גבוה בנקודה של העזו דקדושה. המלחמות שלהם היו נקיות מאוד בנקודה של לשם שמיים, מה שהדורות שאחרי זה כבר לא זכו, ועד רבה. בזה נכשלו, בנקודת הנקיות של החשמונאים נכשלו כבר הדורות שאחרי זה. מה הייתה הנקודה שלהם? החשמונאים, כתוב בספר יוסיפון, מגילת חשמונאים ובמדרשים, הם ידעו מה זה סכין. המלחמות אז, נזכור, זה היה חרבות, סכינים, זה המלחמות שהיו אז. הם ידעו מה זה סכין. החשמונאים היו פקיעים מאוד בענייני הסכין, איך לחדד סכין, אבל מה הם השתמשו בסכין? לשחוט קורבנות. המתייתיהו היה כהן גדול, הם היו משפחה של כהנים גדולים, מה להם ולי מלחמה בכלל? הם מעולם לא ידעו מה זה מלחמה. יהודה, שהיה הבן הבכור של מתתיהו, ורוב המלחמות היו על ידו, מה לו ולמלחמות ליהודה? הם לא התחנכו אף פעם.
אבל יהודה היה בעצם מפקד צבאי גדול מאוד, והיה לו שיטות הכנה למלחמה, שאם יש מישהו לקשר בצבא, אם מפקדים בצבא, חבל שהצבא לא יודע את השיטות של יהודה המכבי, כי אם הם היו יודעים, היו מנצחים את כל המלחמות. היום צהל, היה יכול לנצח. היה מקום שנקרא מצפה. יש אומרים שמצפה, זה כתוב במגילת חשמונאים, וגם ביוסיפון, יש אומרים שמצפה זה קבר שמואל, אזור קבר שמואל הנביא. גם אם לא, אבל זה באזור של קבר שמואל הנביא. לפני שהחשמונאים יצאו למלחמה, לפני שהם יצאו למלחמה, היה שלושה ימי אימונים מיוחדים הכנה למלחמה. וזה היה, הם היו עושים את זה במצפה. יהודה היה מפקד, המפקד הצבאי, ממילא הוא ערך את האימונים. מה היה האימונים? לא כשיטת ברסלב, שש שעות התבודדות, בזה אנחנו יכולים לראות את ירידת הדורות. היום שש שעות התבודדות זה ירידת הדורות. הם היו עושים 12 שעות התבודדות, מהבוקר עד הערב. והיה סדר של תפילות מיוחד שיהודה כתב לחיילים. זה מובא במגילת החשמונאים, מובא חלק מהתפילות שלו. אבל הם היו עושים את זה, חוץ משהיו עושים התבודדות בשלושה ימים האלה, הם גם עושים שלושה ימי תענית. לצאת למלחמה הכי נכון זה לצאת בתענית, אחרי תענית, בלי כוחות. להיות באפיסת כוחות, זה הכוח הכי גדול של עם ישראל. ומובא בתפילות של יהודה, מה התפילות של יהודה? התפילות של יהודה היו בעצם למסור מודעה. במה המסירת מודעות? אנחנו לא יודעים להילחם, אנחנו לא חיילים, מעולם לא התנסינו את זה, מעולם לא היינו בשום אימונים, בשום קרב. אנחנו יוצאים, ואתה תילחם. אנחנו מוסרים לך מודעה, גילוי דעת, שאתה בעצם עושה את הכל. אנחנו נעשה תנועות, אבל את המלחמה אתה תילחם. זה היה בעצם ההכנה של החשמונאים למלחמות. זאת אומרת, הם יצאו בעצם עם ה... שום רצון, שום נטייה בכלל למלחמה. הלוחמים הכי טובים זה לוחמים שיוצאים מהנקודה הזאת. אנחנו לא רוצים בכלל להילחם. אנחנו רוצים להיות בבית המקדש, להקריב קורבנות, להתפלל ולשיר בבית המקדש. אנחנו לא רוצים בכלל להיות במלחמה. כשזה היה כל כך נקי אצל החשמונאים, לכן באמת כל המלחמות היו על ידי מלאכים. לא הם נלחמו. במובא, במדרשים, ביוסיפון, במגילת החשמונאים, בתחילת המלחמות הם באמת, הם היו מאוד מעטים. לכל אורך המלחמות, אנחנו אומרים את זה בתפילה, מסרת מעטים ביד רבים. מה הכוונה מעטים ביד רבים? זה, בהתחלה הם היו כמה עשרות. אז כמה עשרות כנגד כמה אלפים. איך? ונזכור, זה לא מלחמה של טכנולוגיה. המלחמה שמה זה חרבות, פנים מול פנים, ככה היה מלחמות. אז איך 20-30 אנשים נלחמים כנגד 7-8 אלף אנשים? איך זה היה המלחמות האלה? בהתחלה הם היו פחות. אז המלחמה הייתה כך, הם היו עומדים על איזה גבעה, מסתכלים על המחנה היווני, יהודה היה אומר לאלעזר, הוא היה הבן השני אלעזר, בגיל, הוא היה גיבור אלעזר. אומר לו, אלעזר, אתה רואה 3,000 יוונים בצד השמאלי? אתה אחראי על 3,000 יוונים. יוחנן היה השלישי, היה קצת יותר חלש, אז הוא אמר לו, יוחנן, אתה לוקח את 2,500 יוונים האלה. יונתן, אתה לוקח פה, אתה עוד קטן קצת, תיקח 2,000. ככה היה יורד. אז מה זאת אומרת היה לוקח? היה לוקח חרב ביד, רץ ל-3,000 יוונים, מכה ימין ושמאל, והם מתים. ככה, זה היה המלחמות של החשמונאים. אנחנו אומרים, עשרת המתים ביד רבים, זה הכוונה. חלשים ביד חזקים, חלשים מהעצום, הם היו בתענית, אז הם יוצאים עם חולשה גדולה מאוד. היהודה, עיקר ההקפדה שלו במלחמות היה להקפיד שהוא יודע שהוא לא יכול להילחם. מה שצריך לעשות, העיקר שאני לא נלחם פה. הם פחדו, הם לא פחדו מהיוונים, הם פחדו מהגאווה שיכולה להיכנס. ובאמת החמישה הבנים של מתתיהו, הם היו מלאכים, לאחר מכן אצלהם הייתה נקיות מאוד גדולה. לאחר מכן נכנס כבר היצרה של שליטה, של גאווה, של כוחי ועוצם ידוי עשו לי את החיל הזה, ומיד התחיל לרדת עם ישראל. ברגע שזה נכנס, זה התחיל הירידה של עם ישראל עד החורבן, 200 שנה עד החורבן של עם ישראל. בגלל שהחשמונאים היו בנקיות כל כך גדולה, הם זכו, לא רק, הנס מתחלק לשתיים, הניסים מתחלק בעצם לשתי ניסים. אחד זה נס הניצחונות. זה גם כתוב בטור וכתוב בגמרא ובפוסקים, שזה היה שתי בחינות של ניסים. נס הניצחונות ונס הפח השמן. נס פח השמן זה היה
הבחינה, הפעולה הרוחנית שהם פעלו, שהם פעלו בנס פך השמן, זה הבחינה הרוחנית. מה הם פעלו בזה? הם גילו למעשה את האור שנקרא האור של חנוכה. האור של חנוכה זה דבר מאוד מאוד לא פשוט. זה כתוב בספר הרוקח, שהיה מרבי אליעזר מגאומיזה, מבעלי התוספות, והמהר"ל מפראג כותב את זה, אחר כך כבר הרבה ספרים, התולדות, תולדות יעקב יוסף, האחידה, אבני שכר, מעריכים מאוד ביסודות שמובאים בספרים של הראשונים. הפעולה שהם פעלו בזכות המסירות נפש שלהם, וכל זה היה כמובן כי עם ישראל גם היה צריך את זה, האור של חנוכה שעיר 8 ימים, זה לא העניין שעכשיו השמן דלק 8 ימים, זה היה הנס, עומק עניין הנס זה ההערה הרוחנית שהתגלתה בימים האלה. אומר הספר הרוקח, זה היה מסוד האור הגנוז. האחידה והבני שכר ועוד, אבל בעיקר הם כותבים כל חידוש שכתוב בספר הרוקח, הוא קיבל את זה מאליהו הנביא. ככה האחידה הוא היה בעל רוח הקודש, וגילוי אליהו היה דבר מורגל אצל הבעל הרוקח. אז הספר, הבעל הרוקח כותב, מהי ההערה הרוחנית שהתגלתה בחנוכה? מסביר בעל הרוקח שההערה הרוחנית היה מצד האור הגנוז. והוא אומר שם חידוש מאוד, מאוד מעניין בעל הרוקח. הוא אומר שזה כתוב, המקור של הדברים זה בירושלמי, מסכת ברכות בירושלמי. כתוב שם שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, 3 ימים ראשונים של בריאת העולם, הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא, ואומר אלוקים היא אור והיא אור. וזה בעצם האור הראשון, זה האור הגנוז. מתי הקדוש ברוך הוא גנז את האור, את האור הראשון, מתי הוא גנז אותו? ביום רביעי של בריאת העולם, ב6 בערב, בכניסת יום רביעי 6 בערב, הקדוש ברוך הוא תלה את המאורות. ביום האלוקים יהיו מאורות ברכי השמיים, הגמרא אומרת שהוא תלה אותם ב6 בערב של יום רביעי, זה כניסת יום רביעי, אז הוא תלה את המאורות. כשהוא תלה את המאורות, התחילו לשמש המאורות. ממילא היה אור המאורות. ואז הקדוש ברוך הוא גנז את האור הראשון. וזה נקרא האור הגנוז. אבל כתוב בירושלמי, שביום שישי בבוקר, ב6:00 בבוקר, אז היה הנץ החמה, הקדוש ברוך הוא החזיר לבריאה הערת האור הגנוז. אמנם, זה לא היה במדרגת 3 ימים הראשונים, אבל בבריאה העיר ביום שישי האור הגנוז. אחרי חטא אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא מעד רצה לגנוז את האור. לגנוז את האור הזה בגלל החטא. אומר הירושלמי, באה השבת בראשית, השבת הראשונה, וביקשה מהקדוש ברוך הוא שלא יגנוז, ישיר את האור עוד 24 שעות לכבודה. לכבודה. יוצא, אומר הירושלמי, סך הכל כמה שעות יוצא שהאור הגנוז העיר, פעם נוספת, מיד בצאת שבת, 6 בערב של צאת שבת, הקדוש ברוך הוא גנז את האור הזה. עד בעזרת השם, במהרה בימינו, יחזיר לנו את האור הזה. האור הזה העיר למעשה עוד 36 שעות. למה עוד 36 שעות? 12 שעות של יום שישי, מ6 בבוקר עד 6 בערב של כניסת שבת, עוד 24 שעות של שבת, ביחד יוצא 36 שעות. זה כתוב בירושלמי. אומר בעל הרוקח, וכך קיבלתי, ה-36 שעות האלה הם כנגד 36 נרות חנוכה, כי בלי השמש זה 36 נרות, והוא אומר ככה, ואומר בעל הרוקח, וכל נר מחנוכה מאיר שעה אחת מהאור הגנוז. ככה זה כתוב בספר הרוקח. אז זה אבני שכר אומר, זה חידוש שהוא קיבל מאליהו הנביא, את הבחינה הזאת. מאוד מעניין, יש סיפור מאוד מעניין על הדבר הזה, ראיתי, זה ספר שיצא, כמדומני הוא יצא השנה של הרב זילברשטיין, על ענייני חנוכה, ספר חדש, על ענייני חנוכה, הוא מביא שם הלכות כדרכו בקודש, הלכות מאוד מעניינות, וגם סיפורים. אז הרב זילברשטיין מביא שם סיפור, סיפור קצר על העניינים של חנוכה. הוא אומר, קרה מקרה בחור, לפי המשמעות זה היה בארצות הברית, אבל זה לא ודאי. אבל כל פנים, הסיפור היה שבחור ישיבה התקשר עם בן אדם שיש לו כוחות תאומה מאוד חזקים. ממש כוחות של כישוף, כוחות של תאומה. והבחור נתפס אצלו חזק מאוד. הוא פעל מה שפעל, והבחור, כמה שדיברו איתו לא הצליחו לו לזה.
לא הצליחו להפריד אותו מהבן אדם הזה. הוא לא הסכים בשום פנים ואופן להיפרד, והקשר רק הלך והתחזק. יום אחד, זה היה בימי חנוכה, הבחור הזה דיבר עם אותו בן אדם בטלפון. ותוך כדי שיחה, פתאום אותו בן אדם צועק לבחור, איפה אתה? אני התנתק הקשר ביני ובינך. אז הוא אומר לו, לא היה שום דבר, לא בטלפון, אני באותו מקום, לא קרה שום דבר. אז הוא אומר, לא קרה משהו. טוב, אבל חזר הקשר. המשיכו לדבר. פתאום הוא צועק לו עוד פעם. הקשר בינינו התנתק. אז הבחור אומר לו, אבל אני לא עשיתי שום דבר, אני מנהל איתך שיחה כרגיל. הוא אמר לו, מה אתה רואה? ואז הבחור שם לב שזה היה בשעת הדלקת נר חנוכה, הוא עמד בחלון והוא ראה את נרות חנוכה. הוא אומר לו, אל תסתכל עליהם. הוא אומר לו, אני מסתכל על נרות חנוכה. הוא אומר לו, אל תסתכל עליהם בשום פנים ואופן. ברגע שאתה מסתכל, מתנתק הקשר בינינו. הבחור הזה שמע את זה, אז הוא אומר, עד כדי כך, ניתק מיד את הקשר איתו. זה ממש הציל אותו, הסיפור הזה הציל את הבחור. הרב ליבשטיין מביא את זה לספר שלו, חשוקי חמד על ענייני חנוכה. זה נקרא בחינת האור הגנוז. נתבונן בזה, מדוע זה כך, אבל הבחינה של האור הגנוז זה מאיר, כמו שאומר בעל הרוקח, הבני שכר מאוד מעריך בחידוש הזה של בעל הרוקח, ומביא בזה עוד, כדרכו בקודש מוסיף על זה עוד ועוד חידושים. אז על כל פנים יוצא שהנר של חנוכה מאיר את הסוד של האור הגנוז. בפיוטים של שבת, זה בנוסח ספרד, לא בסידור הספרדי, זה בנוסח ספרד, יש פיוט של ליל שבת, הפיוט השלישי או הרביעי, יש שם משפט שאומר כך, ואת חילית פני קונך ולא נתמן יום אחד למוצאיו. הפסוק הזה זה הירושלמי. ואת, השבת הראשונה, חילית, ביקשת מהקדוש ברוך הוא, שלא יגנוז את האור עוד יום אחד. ואת חילית פני קונך, ואת חילית פני קונך, ולא נתמן יום אחד למוצאה, והקדוש ברוך הוא קיבל את התפילה שלך וישיר עוד יום אחד. זה הכל הולך על הנקודה הזאת, על האור הגנוז. אז למעשה, הנר של חנוכה הוא מאיר בחינה של האור הגנוז. עכשיו אנחנו קצת צריכים להתבונן, שאומרים את האור הגנוז, מה הכוונה? אנחנו מבינים, כתוב בספרים הקדושים, בזוהר, בספרי הקבלה, כתוב, יש אור של עולם היצירה, אור של עולם הבריאה, של עולם המצילות, ולמעלה מזה עוד ועוד, והשורש של הכל זה האור הגנוז. איזה הבנה יש לנו בכלל בעניין הזה? אנחנו לא מבינים, דברים הרבה יותר נמוכים אנחנו לא מבינים. מה אנחנו מבינים בכלל במושג שנקרא האור הגנוז? באמת, אנחנו באמת לא מבינים, אבל קצת התבוננות יש לנו בנקודה הזאת. שתי נקודות, נתבונן מה שייך לנו להבין במושג הזה שנקרא האור הגנוז. נקודה אחת, האור הגנוז זה נמשך מבחינת האינסוף. וכל דבר שנמשך, כל הערה שנמשכת מבחינת הערה של האינסוף, המשמעות שלה, כמובן שיש בזה אינסוף סודות ופנימיות. מה שאנחנו יכולים לדבר, שזה כטיפה, מטיפה מים אינסופי. אחד הבחינות שלה, אין חושך נסתר ממנה. מה הכוונה אין חושך נסתר ממנה? בעולם הזה יש הסתרות, יש יצרה, יש כוחות של תומה וכן הלאה. ואנחנו רואים כאן מלחמה קשה, אנחנו מתמודדים איתה יום יום והמלחמה קשה. ברגע שמתגלה האור הגנוז, אין חושך כלפי האור הגנוז. זה מבטל את כל מיני החושך שיש בבריאה. מדוע? כיוון שכל ההסתרה היא בתוך הבריאה. זה מה שכתוב בספרים הקדושים, בתוך החלל הפנוי. יש הסתרות, ומדרגת כל ההסתרות, בחינת כל ההסתרות זה בתוך הבריאה. האור הגנוז הוא משורש הבריאה. ברגע שהוא מפיע ניצוץ, הערה משם, זה מבטל את כל מיני החושך שיש בעולם. אין חושך שם. אין חושך שיכול לעמוד לפני האור הגנוז. לכן, כאשר נשמות ישראל צריכים בחינה של שבירת הקליפה, ניצוץ אחד מאור הגנוז שובר את כל הקליפה. אין כזה דבר שהאדם יגיד, אני לא יכול להתחזק. אור הגנוז מבטל את הכל. יש מושג שבדור שלנו הוא מושג מאוד ידוע. זה אחד הניסיונות של הדור שלנו. שורש המושג הזה זה בתורה בפרשת בהר. התורה זה שורש של כל המאורעות והבריאה והזמנים. בפרשת בהר כתוב שמה, דיני עבד עברי. עבד עברי, יהודי, שנמכר להיות עבד.
אז כתוב שם ממכר עבד. יש בזה שתי דרגות, בכללות, יש שם שתי דרגות. יהודי שנמכר להיות עבד ליהודי, ויש מצב שיהודי נמכר להיות עבד לגוי. מזה, זה נקרא ממכר עבד ליהודי וממכר עבד לגוי. מה זה העניין של ממכר עבד? ברבי נתן מלכותי הלכות, זה מובא הרבה גם בעוד ספרים, שהממכר עבד זה למעשה שיהודי נופל להיות עבד לתאוות. השורש כל הנפילה לתאוות זה הממכר עבד. לכן בדור שלנו שאנחנו עוברים הרבה ממכר עבד, יש את המושג ששורשו שמה. מה זה המושג? מכור. מה זה מכור? זה עבד עברי. זה יהודי, נשמה יהודית שנפלה להיות עבד. המכור לתאוות הקשות זה כבר לגוי. יש תאוות, יש דרגות בזה. לכן גם בתורה זה מחולק. עבד עברי שנמכר ליהודי ועבד עברי שנמכר לגוי זה עומק התאוות. אבל המכור זה שם. אנחנו יודעים שהמושג מכור זה בעצם, מה זה אומר בעצם העניין של מכור? פירוש הדבר שאדם איבד שליטה על עצמו. הוא כבר לא מנהיג את עצמו. ידוע, זה בנסם, זה מוכר הדבר הזה, שבעצם הדבר שהוא מכור אליו, הוא מנהיג אותו. אם הוא מכור לאיזושהי תאווה, הוא יעבוד את התאווה הזאת. העיקר זה רק להשיג את הדבר הזה. זה דבר ידוע, הדבר הזה. ואז האדם, למעשה, אין לו כוח ואין לו אפשרות לצאת מהמקום. המקום שולט עליו. לכן הוא נקרא עבד לאותו מקום, מכור לאותו מקום. כל זה עד מתי? עד האור הגנוז. כל המציאות הזאת זה עד האור הגנוז. ברגע שמופיע ניצוץ מהאור הגנוז, באותו רגע הכל מתבטל. בשנייה אחת הכל מתבטל. נראה בהמשך שזה בעצם ככל שעם ישראל יורד יותר לחשיכה, ככה הקדוש ברוך הוא גואל אותנו בבחינת האור הגנוז. אחד המשמעויות שרבנו אמר, אין שום יוץ בעולם כלל, כי הצדיק יודע את סוד האור הגנוז. אז הוא אמר, אתם מתייאשים כי אתם לא יודעים מה האור הגנוז. אתם רואים, זה טבעי, אנחנו רואים את המצב שלנו. האדם רואה, אני לא יכול. לכל אחד יש בחינות שהוא מכור. רק השאלה, כמה עומק הדבר ולמה הוא מכור. אבל כל אחד מכור. ברגע שאדם רואה, ניסיתי שנים, התפללתי שנים, אני לא יכול. יש דברים אני לא יכול לצאת מהם. לאו דווקא עבירות, יכול להיות שבהתר, אבל דברים שאני לא יכול לצאת מהם. הצעיר תמיד לזכור, זה עד האור הגנוז. ברגע שמתנוצץ האור הגנוז, האדם בשנייה אחת יוצא מהכל. זה היה כלא היה. פתאום זה הכל, זה הכל בחינה של, של, של דמיונות. מכיוון שהפעולה של החשמונאים הייתה לכל הדורות, לכן הם פעלו גם בסוד גילוי האור הגנוז. אבל מי צריך את האור הגנוז יותר מכל הדורות? ככל שהחושך יותר גדול, אז צריך יותר את הבחינה, הפעולה של האור הגנוז. ואז למעשה זה הנהגה חדשה. בבחינה של האור הגנוז זה הנהגה חדשה. בני שכר אומר, מה זה השם חנוכה? מלשון חינוך. חינוך למה? חינוך למה? הוא אומר לגאולה. החנוכה זה הכנה לגאולה. בגאולה זה בעצם התגלות האור הגנוז. לכן, העניין של חנוכה זה התנוצצויות של האור הגנוז כדי להכין אותנו שלא נופתע שנהיה כבר מוכנים לקראת הדבר הזה. ככל שהחושך יותר גדול, יש יותר התגלות ופעולה של האור הגנוז. מה זה החושך הגדול? זה כשהנון יורדת מתחת לשורה, ככל שיורדים לסוף הנון, זה העקביים, זה סוד העקבתא דמשיחא, אז התגברו את כל השיגונות בעולם, והיצר הרע, הרי הוא סובר, הסברה, שכאשר הוא ילכוד את נשמות ישראל ברשת שלו, זה העניין של בילם. שהצד בילם לבלק, נמשך מהסמך מהם בעצמו, הם סוברים שכאשר נשמות ישראל יתאפסו ברשת שלהם, כך הוא יוכל לשלוט בעולם לנצח. זה כזה סברה של הסיטרא אחרא. לכן, זה נקרא רשת העכביש. זה מוכר המושג הזה. איך אומרים באנגלית על האינטרנט? יש לזה שם, רשת עכביש באנגלית, איך אומרים את זה? ספיידרמן, איך? ספיידרנט, זה רשת עכביש. מה? נט, זה רשת עכביש, ספיידרנט זה רשת עכביש. זה לא סתם, זה למעשה, זה הרשת שהיצר הרע סובר שהוא יכול ללכוד אותנו. כתוב בגמרא במסכת עבודה זרה, שבא גוג ומגוג,
שם הגמרא קצת דנה בנושא הזה, ואז הגמרא אומרת, הוא בא, שואלים אותו, למה באת? הוא אומר, על השם ועל משיחו. אז הגמרא שואלת שם השאלה, ומה הקדוש ברוך הוא עושה? שהם באים עם כל העוצמה שלהם, כל העוצמה שלהם זה הטכנולוגיה, זה האתרים, אפליקציות חדשות למיניהם, זה הכל בשביל רשת, לתפוס את נשמות ישראל. אז שם הגמרא שואלת, מה הקדוש ברוך הוא עושה? אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא שוחק. זה יוצא צחוק למעלה. הבאתי על השם ועל משיחו, זה עושה צחוק למעלה. מה המהות של הצחוק? הוא אומר, הרי אתם חושבים שתשלטו על העולם, שתתפסו את הבנים שלי, ברשת שלכם. זה הצחוק הכי גדול. למה? תופסים, מורידים, 50 שערי תאומה. 50 שערי תאומה כלולים מ-50 אלף שערי תאומה. זה כתוב בספרים. יש איזה בערך 500 אלף קילומטר ללכת בתוך ה-50 שערי תאומה. ואז היצע היה בטוח, זהו, אני תפסתי, אני רואה, אני מכיר את המציאות, הוא אומר, אני מכיר את המציאות, הנשמה הזאת כבר לא יכולה לצאת ממני, וזה הצחוק הכי גדול שנעשה, הצחוק הכי גדול שהוא חושב ככה, מה הקדוש ברוך הוא עושה? מוריד ניצוץ אחד של האור הגנוז, הנשמה היהודית, הנשמה היהודית 50 אלף קילומטר, בשנייה אחת, בורחת, זה בכלל לא קיים בשבילה, היא רואה שבעצם יש פה 50 אלף קילומטר של דמיונות, אין פה כלום, מיד, עד רבה, באותו מקום היא מתחילה לצעוק, השם מלך, השם הלך, השם ימלוך לעולם ועד, זה היה סיפור של, פעם סיפרנו את זה, אבל וכל פעם שאני נזכר בסיפור הזה אני מתחזק, זה היה שיעור, היה שיעור באיזשהו מקום לפני שנה, מה שנה וקצת, ואז אני שומע בחור שמשתתף בשיעור מספר לחבר שלו, אחרי השיעור עמדתי לידם, אני שומע שאותו מספר סיפור, מספר לו סיפור. הוא אומר, אתה לא יודע איזה נס היה לי בליל השנה רבה. אז הוא אומר, מה קרה? הוא אומר, הייתי במסיבה, אירוע, היה אירוע חברתי משותף, שמעו שם על גדרי צניעות, לפי נורמות מסוימות, כן. אתה לא לפי באשרים, אבל לפי נורמות מסוימות, היה שם גדרי צניעות. היה במסיבה, היה שם איזה 1,500 אנשים, הוא מספר לו. והיה עליות רוחניות בזה. יש כוונות וייחודים לעלות לעולם היצירה, לעולם הבריאה, לעולם האצילות, תלוי בכל אחד, לפי שער רוח הלא קודש, שם עולים עליות רוחניות. אומר לו, אתה יודע, אז אומר לו, מה קרה? אומר, אתה יודע, פתאום ב-4 בוקר אני מסתכל על השעון, ואני אומר, רגע, התפילת הנץ מתחילה ב-5. איזה מזל שנזכרתי, שלא נחר את תחילת התפילה. אז הוא אומר לו, מה עשית? הוא אומר, הזכרתי את זה לחבר שלי, ועוד שלושה, רצו מהמסיבה, במהירות, כדי לא להפסיד את תחילת התפילה. עכשיו, למה? שעה זה לא, זה הרבה זמן, אבל היה מרחק. זה היה בצפון תל אביב, הבית כנסת בדרום תל אביב. הם היו צריכים לעבור את כל תל אביב. אומר, בדרך, הוא אומר, איזה סייעתא דשמיא, בדרך, אמרנו, איך נבוא ישר מהמסיבה לבית כנסת? זה לא דרך ארץ. נכנסנו לים, טבלנו בים, הגענו בזמן, אחרי תבילה. רגע, אמר לו, איך היה התפילה? הוא אומר, איזה אורות היה לי בתפילה. אז שמעתי אותו מספר את זה, אחר כך אמרתי לבחור הזה, אמרתי לו, זה הצחוק שהקדוש ברוך הוא עושה. אומר, תפס אותו. בפשטות, לפי מה שידוע לי, לא עם פרטים, אבל אני יודע, הוא גם לא היה בדיוק בעולם העשייה, הבחור. היה שם איזה, היה חלליות, היה שם מתקני שידור, שיגור חלליות בכניסה למסיבה. אז היה שם איזה אמראה, לא יודע לאיזה עולם, אבל הייתה שם איזה אמראה. אבל, כמה הקדוש ברוך הוא מחייך, את השמות שלי אתה תופס. ניצוץ אחד, ב-4 בבוקר כל מה שאכפת לו זה רק, אחר כך דיברתי איתו, אמרתי לו, אתה יודע, אני לא זוכר שנים שהיה לי כל כך אכפת לאחר את תחילת התפילה. הוא אמר לו, הפחד שלו היה שהוא יאחר את ההתחלה של התפילה, את הקורבנות. הוא אמר, בליל שנה רבה להפסיד קורבנות, יהודי נמצא במקום כזה, וכל מה שעכשיו בוער בתוכו זה לא להפסיד את הקורבנות של תפילת שחרית. כי הסבירו לו שזה חשוב, שבעה הקפות. אז זה נקרא הבחינה של האור הגנוז. אין חושך נסתר מהדבר הזה. ככל שהחושך יותר גדול, יש יותר זכות. ההנהגה משמיים זה להעיר את הבחינה של האור הגנוז. למעשה, אנחנו רואים בחוש, אם נתבונן בזה, שכל הדור שלנו זה כבר בחינת סוד האור הגנוז. זה כל, ברוך השם, כמו שהזכרנו כמה וכמה פעמים, שהתהליך הכי אמיתי, הכי משמעותי בעם ישראל, זה באמת זה התשובה. זה גם אחד הדברים, מישהו לפני כמה חודשים אמר לי,
טענה, בהתמרמרות מסוימת על כל מה שקורה במדינה, איך לא מדברים מזה? השליש מעם ישראל, במדינת ישראל חוזר בתשובה. יש בערך 2 מיליון בעלי תשובה ב-45 שנה האחרונות. זה המהפכה הכי אמיתית, התהליך הכי אמיתי בעם ישראל זה התשובה. את כל השטויות שבעולם מדברים, אבל על התשובה לא מדברים. אז אמרתי לו, אדרבה, זה סימן טוב. אמר לי, למה? כתוב בגמרא, משיח בא בהיסח הדעת. זה היסח הדעת, בזה יצאנו ידי חובת היסח הדעת. שידברו על כל השטויות שלהם, בסוף גם הם יחזרו בתשובה. מי ששמע יהודית גם הוא יחזור בסוף בתשובה. ובינתיים הגאולה הולכת ומתפשטת. למעשה, כמו שכולנו יודעים, כל תשובה בדור שלנו, זה צריך לדעת, זה התנוצצות של האור הגנוז. כי זה הדבר הכי לא הגיוני בדור שלנו לחזור בתשובה. וכל בעל תשובה שיזכור את התקופה האחרונה לפני שהוא חזר בתשובה, מה הוא רצה, מה הוא חשב, למה הוא חלה ועל מה הייתה השאיפה שלו. בדיוק 180 מעלות הפך מהעניין של התשובה. כמו שסיפר לי מישהו, מכירים אותו, גם לא אכפת לו שאני אספר, אבל להגיד את שמו, הוא סיפר לי, הוא בעצמו מסיפר את הסיפור, אבל להגיד את שמו. הוא אמר לי, הייתי במטוס בדרך לאירופה לסגור עסקה. ספק על החוקיות של הסחורה, אבל לא, באמת שאין ספק, זה לא חוקי, הסחורה. אומר, שהייתה הופכת אותי ואת החברים שלי מהגדולים באירופה. אומר, במטוס, אני יודע שאני רוצה לחזור בתשובה. אומר, כבר, הבעיה החדה שנשארה לי, איך אני מתפטר עכשיו מכל הסיפור הזה. אז הוא נחת שמה, מוח יהודי, ביד מוצא גם עצות, הוא אמר שמה שהוא חולה מאוד, הוא מרגיש מאוד מאוד לא טוב, הוא חייב לחזור לארץ. חזר לארץ וחזר בתשובה. בור השם, יש לו משפחה גדולה בירושלים. אז דיברתי איתו שהוא סיפר לי את זה, אנחנו ידידים טובים, אז אמרתי לו, תגיד, מה קרה לך במטוס? מה, נפלת על הראש? מה? זה? הוא אומר, לא יודע. זה ניצוץ של האור הגנוז. יהודי לא צריך יותר מניצוץ. ניצוץ אחד, יהודי יודע את הכל, נזכר בכל, זוכר את הכל, מיד מסתובב וחוזר הביתה. זה הבחינה, הזכות של הדור שלנו שיש את הדבר הזה. קודם כל צריך לדעת, זה מה שקורה. וכל הזמן זה רק מבחינת מוסיף והולך. כי האור הגנוז, אחד הבחינה השנייה שלו, שזה לא דבר, זה כמו ניצוץ שמתחלק לעוד ניצוצות ועוד ניצוצות, ולא נגמר. למה? כי הוא בא מהאינסוף. לכן כל ניצוץ של כזה אור, הוא כולל בתוכו אור אינסוף. אפשר לראות את זה בשתי בחינות. בחינה אחת זה בעניין של ההלכות. כל העניין של ההלכות של חנוכה, זה דבר פלאי מאוד, העניין של הלכות חנוכה. בשאר הכל, כמה מצוות יש לנו בחנוכה? להדליק נר חנוכה ולהגיד הלל, ותוספות בתפילה. אין יותר מצוות בחנוכה. כמה הלכות, כמה חידושי הלכות, שרק הולכים ומתרבים כל הזמן יותר ויותר, בצורה הכי לא טבעית והכי לא הגיונית. זה לא טבעי ההתרבות שלהם. לדוגמה, הקושייה הידועה של הבית יוסף. הבית יוסף הרי בפירוש שלו על הטור, הוא שואל את השאלה הידועה. למה בעצם תקנו 8 ימים ולא 7 ימים? כי כמה ימים היה הנס? באמת הנס היה 7 ימים. למה? מכיוון שהרי מצאו פח ליום אחד. ועד שהם הביאו שמן חדש, לקח 8 ימים. אז יום אחד זה לא נס, יום אחד היה שמן. היה שמן ליום אחד. עוד 7 ימים הוא דלג בדרך ניסית. אז הבית יוסף שואל, למה תקנו 8 ימים? למה לא תקנו 7 ימים? לפני 3 או 4 שנים יצא ספר עם למעלה מ-1,000 תירוצים על הקושייה של הבית יוסף. עכשיו, יש 1,000 תירוצים על הקושייה של הבית יוסף, אבל הרבה מהתירוצים יש קושיות. ויש תירוצים על הקושיות של התירוצים של זה רואים שזה לא נגמר. הקושיות והתירוצים, זה כל פעם מתחדש עוד הלכות ועוד עוד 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 נושאים ועוד נקודות בדבר הזה. כמעט אין פוסק שלא היה לו תירוץ על הדבר הזה, על הקושייה הזאת. למשל, דוגמה, השבוע ראיתי איזה חידוש של הרב אלישיב. הרב אלישיב, זכר צדיק לברכה, אומר שלמה תקנו 8 ימים? חידוש מאוד מעניין, הוא אומר, משחר נעוריי, ככה הוא כותב, משחר נעוריי היה ברור לי שלא יכלו לתקן 7 ימים, כי אם הם מתקנים 7 ימים, עם ישראל, חז"ל ידעו שהם מפארים את החנוכיה, מצווה, הם היו מפארים את החנוכיה, היו עושים חנוכיות מאוד יפות עם כמה קנים,
אם זה היה 7 ימים, כמה קנים היה בזה? 7. והיה חשש שיעשו כדמות המנורה בבית המקדש. לכן חזל תקנו 8 ימים. אחד התירוצים, למה 8 ולא 7 ימים? זה הולך ומתרבה הנקודה הזאת. זה בעניין ההסתכלות בהלכה. ובאמת, גם בתורת הסוד, החידושי, הסודות שיש בזה, גם זה הולך ומתרבה. זה כל הזמן, עוד סודות ועוד סודות. יש עכשיו, זה התחיל מרבנו הארי, המשיך ברשש, בתלמידי הרשש, בסוד השלבת. כמה כוונות וייחודים יש בהסתכלות בשלבת. וגם זה הולך ומתרבה, זה כבר מגיע ל... כבר יש חידושים בכוונות השלבת, הגר"א כתב על זה פירושים נוראים מאוד, שקשורים לספר היצירה, קשורים לבריאת העולם בשלבת. יש בספר היצירה, יש איזה לשון, שלבת קשורה בגחלת. הרשש מסיים את כוונות העניין הזה, הוא מסיים את זה, בשלבת קשורה בגחלת. בעיקר זה לקשר את השלבת לגחלת. אנחנו רואים, זה בתחום ה... כי מכיוון שמצוות חנוכה נמשכת מצד האור הגנוז, זה עוד גילוי כמה חידושים שהולכים ומתרבים. זה בבחינה אחת. גם מבחינת כשאדם קיבל את הניצוץ של האור הגנוז, שזה בעצם כל התשובה של הדור שלנו, צריך לדעת, קיבלנו בתוכנו כוח אין סוף. עכשיו יש לנו כוח אין סוף. אנחנו כל יום הולכים ומגלים את זה. זה במלחמות, בהתמודדויות. אבל למעשה, ברגע שקיבלנו את זה, אז הניצוץ הזה הוא הולך איתנו, בעולם הזה, בעולם הבא, רק יתגלה ויתרבה, כמו שההלכה הולכת ומתרבית, ככה גם הכוח הפנימי בתוכנו. אחד הבחינות של הגילוי של האור אין סוף, זה בעוד סיפור שהרב זה מה שאני מספר, הוא מביא את זה בספרו, זה לא ממנו, זה סיפור מראש ישיבת טלס בארצות הברית, קראו לו רבי יוסף שטיין, הוא מביא את הסיפור, סיפור מופלא, שהראש ישיבת טלס הוא מספר את זה. זה היה מקרה שקרה, בזמן המלחמה, מלחמת העולם השנייה, הבחורים שלמדו בישיבת טלס בפולין, כשהנאצים הגיעו, הם ברחו לרוסיה. ובתוך השתלשלות הבריחה שלהם, היה זמן שהם נסעו ברכבת שחצתה את כל סיביר. זה היה כמה חודשים. הם היו ברכבת, ואז התקרב זמן חנוכה. כל, הסיפור הזה זה מראש ישיבת טלס בארצות הברית, ביוסף שטיין השם שלו. כשהם הגיע זמן, התקרב זמן חנוכה, הם נכנסו לשאלה, איך הם יקיימו הדלקת נרות חנוכה. ואז עלה להם רעיון, הרכבת עוצרת אחת ליום, יומיים היא עוצרת, והם שמו לב שיש גריז על הגלגלים. אז כל פעם, בכל תחנה שהרכבת עוצרת, הם ייקחו מהגריז שיש על הגלגלים, יאספו בקופסאות את הגריז, יכינו פתילות, אלא אם זה חומר להכין פתילות, ויקיימו בזה מצוות הדלקת נר חנוכה. כל השוענים קשרים לחנוכה. אז החליטו, באמת עשו את זה. אספו את הגריז, הגיע, היה להם כמות מספיק, הגיע לחנוכה. הם בשמחה זוכים להדליק ברכבת נר חנוכה, באים ומדליקים את זה, מה קרה? לא גודלק. הגריז הזה זה לא חומר דליק בכלל. הם טעו בזה. טעו בערכה שלהם בכלל לא איזה. כמובן הצטערו מאוד אחרי כל התקופה הזאת שמסרו את הנפש לאסוף את הגריז. הוא כותב שם שהם היו צריכים לסחול מתחת לרכבת בזמן החנייה לגרד את הגריז מהזה. היה להם אכזבה גדולה מאוד. ככה הוא מספר. הוא אומר, ותוך כדי זה שהם יושבים ומאוכזבים, פתאום הרכבת עצרה. לא בתחנה, לא בשום מקום. באמצע המרחב עצרה הרכבת. הם לא הבינו למה יצרה, ואז הם שומעים דפיקות בדלת של הקרון. הם קצת חששו, הוא מי יודע מה הולך פה, אולי לא ידעו מה לחשוב. פתחו את הדלת, אומרים, ראו יהודי עם זקן לבן, עומד בפתח של הדלת, וסק, הוא מחזיק סק ביד. והוא אומר להם, יש לי בסק, אני עובר פה מישהו יהודי, יש לי בסק נרות חנוכה. אז הבאתי לכם נרות חנוכה. נתן להם את הנרות חנוכה והם קיימו מצוות נרות חנוכה. זה מספר ראש ישיבת טלס, את הסיפור הזה. זה כלומר מקור מימן, לא סיפור באלמה. והוא אומר, והיהודי סגר את הדלת, הלך, ואחרי כמה דקות הרכבת המשיכה בדרך שלה. הוא אומר, אין לנו שום מושג מי זה היה, למה עצרו שם את הרכבת, אין לנו שום מושג מה היה שם. הם קיבלו מצוות לנרות חנוכה. אז הוא אומר דבר, אז הוא אומר שם נקודה מאוד מעניינת. ההתחזקות מאוד גדולה במהות מהאור הגנוז, בסיפור הזה.
מדוע? מדוע זה קשור לעניין של הבחינה של האור הגנוז? האור הגנוז זה לא דבר שמופיע, שיכול לעשות על ידי פעולה שלנו. זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. רק מה הוא דורש מאיתנו? אתם, אל תפסיקו לעשות את ההשתדלות ואת הרצונות שלכם. למרות שזה בלתי אפשרי. אתה יודע, העשה טוב הזה, או אסור רע מזה, הוא בלתי אפשרי. ניסיתי. לא פעם אחד. אני כבר, הבן אדם אומר, אני כבר שנים ניסיתי לא לכעוס. אני אמרתי, אני יודע שכעס זה דבר לא טוב, שנים ניסיתי לא לכעוס. שנים ניסיתי לעבוד על שמירת העיניים. בסדר, אני, בוא נגיד, אחת לכאלה, שלושה ימים, אני מצליח פעם אחד להוריד את העיניים. אבל השם מרחם עליי, מה קורה לי? בין פעם לפעם, מה קורה לי? אני ימים מתפלל על מידת הכעס, אבל כשקורה הניסיון, ברוך השם, אני לא הורג מישהו. אבל להגיד שאני לא כועס, השם מרחם עליי. בזה. אז מה קורה לבן אדם? הבן אדם מתייאש, הוא רואה, זה אני לא יכול. אז זה, מכיוון שהדור שלנו זה בחינת העניין של האור הגנוז, לכן הנקודה של העבודה זה לדעת לא להתייאש. תעשה מה שאתה יכול, לא להתרשם. כל מה שאנחנו יכולים לקיים, סור מרע ועשה טוב, שלפעמים אם יש לנו כוח לעשות מסירות נפש, לעשות מסירות נפש. אבל כשאנחנו רואים שאנחנו לא מצליחים, לא להתייאש. למה לא להתייאש? כי הגריז הזה שהוא באמת לא דולק, הוא יביא בסופו של דבר, אנחנו לא יודעים מי זה היה, אולי אליהו הנביא, אולי איזה צדיק אחר, אבל הוא יביא לך בסופו של דבר את הנרות להדליק נר חנוכה. כי האור הגנוז לא בא מהמעשים שלנו, אלא בא מכוח שאנחנו לא מתייאשים. זה הפעולה של האור הגנוז. אי אפשר, אין מצווה מעשה שפועל באור הגנוז. זה יותר מדי גבוה. האור הגנוז יותר מדי גבוה, זה מעל הבריאה. לכן אין פעולה בבריאה שפועלת. מה כן? ההתחזקות של האדם היהודי ממשיכה את הסוד של האור הגנוז. לכן, הרבה פעמים מביאים אותנו למצבים בלתי אפשריים. אנחנו לא יכולים. מקומות שאנחנו לא יכולים בשום פנים באופן לפעול את הדבר הזה. אז ההתחזקות שלנו היא ממשיכה בעצם את גילוי האור הגנוז. למעשה, כמו שבני שכר אומר, אבל בחינה אחת כן יש לנו, נרות חנוכה. לכוון בהדלקת נרות חנוכה, שאנחנו מדליקים את הבחינה של האור הגנוז. לכן, היו הרבה צדיקים שהיו רק יושבים ומסתכלים על הנרות חנוכה, לא עושים שום דבר. רק יושבים והיו מכוונים שבאמת בחצי שעה הראשונה של הדלקת נר חנוכה, הבן נוערי כותב שזה מתגלה בכל בית יהודי הערת בית המקדש. זה נקרא ייחוד פנים בפנים, זה לפי הכוונות, זה לפי כוונות רבי נוערי, זה מתגלה מבחינת ההערה הזאת. ודאי שזה מאיר בתוך הנשמות שלנו. נגיד לסיום, זה נקודה, דבר מעניין שראינו, כמו שאמרנו שיש יותר מאלף תירוצים על הקושייה של הבית יוסף. כתוב בספר היצירה שכל מה שיש בעולמות יש בנפשות ויש גם בזמן. יש הגבלה. כל העולמות מופיעים על ציר הזמן. וגם בתוך האדם עצמו. התולדות יעקב יוסף זה היה אחד משני גדולי תלמידי הבעל שם טוב. התולדות והמגיד ממזריץ' היו גדולי תלמידי הבעל שם טוב. בספר שלו זה מובא כ-252-253 מקומות, הספר היחידי של חידושי תורה שהוא קיבל מהבעל שם טוב. הוא אומר, שמעתי ממורי, ככה התולדות כותב. זה הספר היחידי בחסידות שעדות ישירה מהבעל שם טוב. כמעט כל שבחי הבעל שם טוב על התורה, לא שבחי הבעל שם טוב, הבעל שם טוב על התורה, כמעט הכל זה מהתולדות. אז אומר התולדות, הוא היה גאון עולם התולדות, אז הוא גם מתייחס לשאלה הזאת של הבית יוסף, והוא מביא גם כן בדרכו תירוץ, אחד מהאלף תירוצים. באמת תירוץ מופלא מאוד, התירוץ של התולדות. התולדות אומר שעניין של גילוי הרוחנית והסתרה, זה אמרנו, זה מופיע בעולמות, זה מופיע בנפשות, זה גם מופיע בזמן. הוא מסביר, התולדות מסביר, זה דבר שמובא עוד בספרים, שבמשך השנה, השנה, למה היא נקראת שנה? מלשון שהיא שונה, חוזרת על עצמה. יש את המצבים של גילוי האור והסתרת האור. הזמן, בציר הזמן, יש גילוי האור והסתרת האור. וזה המושג שנקרא
ארבע תקופות של השנה. מה זה ארבע תקופות? ארבע תקופות למעשה זה קשור לתנועת כדור הארץ והשמש, הקשר והיחס בין כדור הארץ והשמש. ואז בגלל התנועה משתנה אורך היום ואורך הזמן. זה גם משפיע על מזג האוויר בין היתר, אבל כרגע נראה את הנקודה של השתנות אורך היום ואורך הלילה. יש שתי תקופות, ארבע תקופות, זה נקרא תקופת תשרי, תקופת טבת, תקופת ניסן ותקופת תמוז. זה אחת לשלושה חודשים זה משתנה. המיוחד בתקופות האלה שהן נקודות גבוליות בזמן היום והלילה. בנקודה תשרי, תקופת תשרי, בתקופת תמוז, סליחה, תקופת תשרי ותקופת ניסן, היום והלילה שווים בדיוק 12 שעות. ותקופת טבת זה סוף תקופת תשרי, והיום הראשון של תקופת טבת זה הלילה הארוך ביותר והיום הקצר ביותר. ושם זה מתחיל להשתנות. זאת אומרת, כל תקופת תשרי, מתשרי עד טבת, הלילה הולך ומתארך. אפשר לראות את זה, עכשיו אנחנו בתקופת תשרי, אפשר לראות את זה בלוחות, איך שהלילה הולך ומתארך. ברגע שמגיע לתקופת, סוף תקופת תשרי, יום האחרון, הלילה ארוך ביותר, למחרת הלילה מתחיל להתקצר. זאת אומרת, זה שינוי במחזוריות הזאת. אחר כך, מתקופת טבת עד ניסן, הלילה הולך ומתקצר, היום הולך ומתארך, שבתקופת ניסן זה שווה. מניסן עד תמוז, היום הולך וגדל, בתקופת תמוז זה היום הארוך ביותר, והלילה הקצר ביותר. אומר, זה כתוב הרבה בספרים הקדושים, שזה מרמז על ההערות והגילויים הרוחניים. מתי חלות, מתי זה התאריכים של התקופות האלה? אנחנו קוראים לזה תקופת תשרי, תמוז, טבת וניסן, אבל מתי זה קורה בשנה? מה התאריכים שלהם בשנה? התאריכים שבהם, שזה קורה בשנה, זה לא תלוי בלוח שלנו. מדוע זה לא תלוי בלוח שלנו? כי הלוח שלנו נקבע על פי מה? על פי הירח. על החודש שלנו זה חודש הלבנה. וזה נקבע על פי תנועת השמש. זה נקבע על פי שנת השמש. יש שתי שנים, שנת הירח ושנת השמש. זה כל העניין של סוד העיבור וכן הלאה. אז שנת השמש, הגויים, זאת אומרת, מה שאנחנו אומרים, הספירה הנוצרית וכן הלאה, זה לקח להם אלפים של שנה עד שהם פיתחו את הלוח שלהם, והם גם נזרו בנו הרבה מאוד לפיתוח הלוח שלהם. הלוח שלהם למעשה נקבע על פי תנועת השמש. לכן זה תאריכים קבועים בלוח של הנוצרים, זה תאריכים קבועים התקופות האלה. כי הם למעשה, זה נקבע על פי שנת על פי שנת החמה. זה לא שאנחנו מתעלמים משנת החמה. גם לנו יש חשיבות במושג של שנת החמה. אחד החשיבויות זה התקופות. אז אחד החשבונות שחז"ל עסקו בזה הרבה, זה מובא גם ברמב״ם בהלכות קידוש החודש, ועוד, רבי סעדיה גאון, ועוד, עושים את כל החשבונות האלה. זה הכל חשבונות של קידוש החודש וקידוש עיבור השנה. צריך לדעת את כל החשבונות האלה צריכים לדעת. התולדות עושה חשבון פלאי, שהיום אם מישהו היה רוצה לעשות את זה, אז יש אפשרות לבנות תוכנת מחשב מיוחדת, זה, להכניס שם את כל הידיעות המתמטיות, אפשר לעשות את זה. ידוע לנו, למעשה, שואלים איפה ידוע לנו זה, בפשטות זה הלכה למשה מסיני, ידוע לנו מתי הייתה התקופה הראשונה בבריאת העולם, ומתי היה המולד הראשון בבריאת העולם. בשבוע של בריאת העולם, ידוע לנו את זה. זה ברמב"ם מופיע בחוד קידוש החודש ועוד. ואם ברגע שאנחנו יודעים את המולד הראשון ואת התקופה הראשונה, יש חשבון, יש דרך חשבונית לחשב לכל הדורות. עד שיבוא משיח צדקנו. אנחנו יכולים, יש דרך חשבונית לעשות את זה. הראשונים עשו את זה. זה היה חז"ל בוודאי. מי היה המומחים הכי גדולים בזה? בני שכר, ידי בינה להיטיב. הם היו החכמים הכי גדולים בעולם בחשבונות האלה, בני שכר. גם הגויים למדו מבני שכר. אז התולדות עושה חשבון מאוד פילי, מבריאת העולם, כל הדורות, מתי היה היום האחרון של תקופת תשרי, בזמן שנת הניצחון של החשמונאים, בזמן הנס של פח השמן. אז התאריך העברי אנחנו יודעים. מה התאריך העברי? כ"ה בכסלו. את התאריך העברי אנחנו יודעים שזה היה בכ"ה בכסלו. אבל באותה שנה, מתי הייתה התקופה? התחילה תקופת טבת, נגמרה תקופת תשרי והתחילה, זאת אומרת, מתי היה הלילה
הארוך ביותר והחשוך ביותר. עכשיו זה משתנה, זה יכול להיות בכסלב, זה יכול להיות בטבת, אפשר לראות את זה גם, יש, בלוחות השנה זה מופיע, הנתונים האלה. התולדות עושה חשבון מבריאת העולם עד שנת הנס, זה היה ג' אלפים תף רש מם ב' 3622, תף רש כף ב', לא מם ב', תף רש כף ב', זה היה שנת הנס פח השמן, 3622, ואת עושה חשבון מבריאת העולם עד השנה הזאת, יצא לו החשבון פלא פלאים. בדיוק בליל קפה בכסלב היה הלילה הארוך ביותר. אומר התולדות, זה עצם הנס של חנוכה, שבלילה הארוך ביותר, שבעצם זה כוח, החושך להתגבר בעולם. ואיך חז"ל קוראים לגלות יוון? גלות החושך. בארץ אתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, חושך זה יוון. זאת אומרת, הלילה הזה, באותה שנה של הנס, זה הלילה, היום והלילה הכי מסוגלים למלכות יוון. משם היניקה שלהם בציר הזמן. הם היו צריכים לקבל את התוקף הכי גדול דווקא בזמן הזה. הקדוש ברוך הוא עשה, פעל שהנס של חנוכה יהיה בלילה, שהוא הכי מסוגל ליוונים, באותו לילה אני אראה לכם את האור הגנוז. זה, ואז יהיה ממש העניין של האור הגנוז. אם זה, נגיד עוד פרט בזה, עוד פרט בזה, אם יש כוח, אני לא יודע, אולי מתעייפים. זה פלא ההנהגה, ההשגחה בהנהגה היא פילית. יש כמה זמן, לנו יש חשיבות גדולה לכמה עניינים הלכתיים, בוודאי השקפתיים ורוחניים וסודות ודאי, אבל גם עניינים הלכה, יש לנו צורך לדעת כמה זמן השמש מסתובבת סביב כדור הארץ פעם אחת, מחזור אחד. יש לנו נפקמינות הלכתיות מאוד גדולות. לעניין של קביעת חודש האביב, לעניין של ידיעת התקופות, ברכת החמה, הרבה, הרבה משמעות יש לזה. ובאמת חז"ל והראשונים עוסקים בזה הרבה בחשבונות האלה. בגמרא כתוב, הזמן שנקרא הזמן של שמואל. של זה. הזמן של שמואל זה שהשנה, החמה מסתובבת סביב כדור הארץ, 365 יום ו-6 שעות. זה מדויק, שמואל. ומזה אנחנו יודעים, ממילא, נחלק את זה לארבע, אז אנחנו יודעים את הזמן בין תקופה לתקופה. אבל בחז"ל, הזמן היחידי שמופיע בחז"ל זה הזמן של שמואל. אבל בגאונים ובראשונים מופיע עוד זמן. קוראים לזה זמן של רב עדה. זה גם שואלים מי זה רב עדה, אם זה רב עדה ברבה, זה, לא, זה ספק. אם זה רב עדה ברבה, אבל לכל פנים, ברמב״ם, רבנו סעדיה גאון, ממילא כבר כולם מביאים את זה אחריהם, מופיע עוד זמן. לא כמו שמואל, בין הזמן של שמואל לבין הזמן של רב עדה, הזמן של רב עדה זה ב-82 חלקים זה בערך, אפשר לעשות בדיוק, זה, כל 18 חלקים זה דקה, אז 18 כפול 5 זה 90, זה יוצא איזה 4 דקות, בערך 4 דקות וחצי, רב עדה אומר שהחמה מסתובבת סביב כדור הארץ ב4.5 דקות פחות ממה ששמואל אומר. זאת אומרת, יש לנו שתי דעות בזה. שימו לב, זה סיבוב שלם, זה 365 יום. אז שמואל אומר 365 ימים ו6 שעות. רב עדה אומר, אני מסכים איתך רק פחות 4.5 דקות. מה המחלוקת הזאת? כל העולמות עומדים על ה4.5 דקות האלה. אומר, התולדות אומר, החשבון שזה יצא בקפה בכסלב, זה לא לפי שמואל, זה היה לפי רב עדה. הוא גם עושה את החשבון, הוא מביא את התקופה של... הוא עושה גם לפי רב שמואל וגם לפי רב עדה. מקובל אצל כולם שהחשבון של רב עדה הוא יותר מדויק. אז יש חלק מהמפרשים אומרים ששמואל ודאי גם ידע את הזמן של רב עדה. אז למה הוא הסתיר את... למה הוא לא אמר את הזמן של רב עדה? יש כמה תשובות למה הוא לא אמר את זה. אחד, שלעשות את כל החשבונות לפי רב עדה זה הרבה יותר מסובך. זה צריך לדעת שיש הרבה חשבונות מתמטיים שצריך לעשות. אם היו מחלקים את זה, אם היו מורידים את 4.5 דקות, היה מסבך את כל החשבונות של התקופה. זה סיבה בפשט. כתוב כמה וכמה ספרים כותבים ששמואל בכוונה הסתיר, וחז"ל הסתירו את הזמן של רב עדה. למה? כי הזמן האמיתי זה הזמן של רב עדה. ואילו היו יודעים, הגויים או הקליפות היו יודעים את זה, היו יכולים לפעול איזה פעולות רוחניות מאוד גדולות, לכן הסתירו את הזמן של רב עדה.
וזה באמת פלא שזה לא מופיע בחז"ל. אין שום מקור בחז"ל לזמן של רב עדה. אבל אם רבנו סעדיה גאון והרמב"ם מביאים, זה בלא שזה היה להם מקור לדבר הזה, אבל חז"ל הסתירו את הדבר הזה כדי שלא ינקו. אומר רבני שכר חידוש עצום ונורא על העניין הזה של שמואל ורב עדה. הוא אומר, אנחנו רואים שגם הזמן של שמואל לא אמיתי. יותר מדויק רב עדה. אומר רבני שכר כך. רבני שכר אומר, הזמן של שמואל זה במהלך האור הנגלה. כי החמה, יש בחינה שהיא מהירה, היא מרמזת במהירה את האור הנגלה. הזמן של רב עדה זה המסלול של וההתנהלות של האור הגנוז. זה החידוש של רבני שכר. אז אומר רבני שכר, לכן יצא לפי התולדות חשבון שבקף ה' בכסלו יאיר הזמן של רב עדה זה יהיה בעוד. למה? כי זה הסוד האור הגנוז. ראיה לרוקח, זה עוד חיזוק לדברי הרוקח, שבחנוכה מאיר האור הגנוז. כי הזמן של כף ה' בכסלו לא יוצא לפי שמואל, יוצא לפי רב עדה. זה בכף ה' בכסלו, שזה הזמן היותר מדויק. זה עוד רמז וסימן שמאיר בחנוכה בחינת האור הגנוז. דבר מאוד מעניין, להשוות את זה ל... עכשיו, הגויים, המדע בכלל לא ידע את הזמנים האלה. הם כל פעם שינו את זה. הגויים גם למדו מבני שכר. מה שהם קצת ידעו, הם ידעו את זה מבני שכר. לקח להם למעלה מאלף שנה לפתח את הלוח הנוצרי. לקח את זה למעלה מאלף שנה. אבל בשנים האחרונות, בעשרות שנים האחרונות, שפיתחו את הטכנולוגיה, יש אפשרות למדוד את הזמן של תנועת השמש סביב כדור הארץ, עכשיו בצורה הרבה יותר מדויקת, בעקבות כל התצפיות וכל פיתוח הרעלה. ההבדל בין השנה של המדע לתקופה, קודם כל זה כמה שניות מרב עדה. זה גם רואים, חכמי ישראל כבר לפני דורות אמרו שהזמן של רב עדה יותר אמיתי. אז זה מאוד מעניין לראות איך המדע, עוד מעט המדע אחרי שישלחו עוד כמה חלליות ויפתחו עוד כמה תצפיות, יסמכו לזה, אז תהיה להם באמת, הם יכולים להגיד שהם יגיעו, מתי? שהם יגיעו בדיוק לזמן של רב עדה. כרגע יש הבדל של כמה שניות בין הזמן המדעי לבין הזמן של רב עדה. אבל משמואל זה כמה, זה 4 דקות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.